אנחנו רוצים לראות הכל, אנחנו רעבים. פשוט, אל תרמזו, פשוט תיתנו חדירות מלאות, אנחנו נסתכל עם הלשון בחוץ. כאן מסתיימים שידורינו הצדקניים, כאן מסתיימים המסרים החבויים. יאללה, ביי אירוטיקה, מעכשיו, סוף סוף, סקס מלא, 24 שעות ביממה. סיונים לפנים, ב-High Definition, בפריים טיים. תנו לכל מי שרק רוצה, אנחנו נקנה הכל! אתם פאקן מלוכלכים, אתה קולט? הכל מלוכלך, הלכלוך לא נגמר. במקרה הזה של האח והאחות, איך אני אגיד את זה? לא הייתה כאן שום דרך חזרה. יום אחד, האהבה הזאת תיגמר. הוא יעזוב אותך, את תבגדי בו, מה זה משנה? האהבה שלכם תיגמר. אי אפשר לשבת כל היום ולכווץ את הנרתיק. תהיה פדופיל, תהיה אנס, אל תהיה זקן. את חייבת ללמוד למצוץ. הם מאוד יעריכו אותך אם תדעי למצוץ כמו שצריך. אתה אספי אוכל מהפכים. אתם כל הזמן בקרב. זה אני מתפרנס מהפחד של אנשים. מה באת לעולם? תחזיר לך משהו שנולד. גם הרופא הכי גדול לא יכול לעצור את המוות. בחיים לא תפגוש אותם באמת, בחיים. אני בכלל מכיר אותך. מתנהגת כמו תינוקת. נשמע מצחיק? ככה זה.